אנחנו עוברים למאות ילדים חולי סרטן מכל הארץ שנטשו היום לרגע את המחלקות בבתי החולים והגיעו לבאר שבע למסיבת פורים תוססת במיוחד. כתבתנו ליבי חפץ הייתה שם. סופרמן, חיילים וגם כמה נסיכות מקסימות הגיעו הבוקר למסיבת פורים בגן האירועים בראשית בתל באר שבע. יותר כיף להיות פה. מאשר? מהבית חולים. יעל, כמו שאר הילדים במסיבה, החליפה את החלוקים הלבנים והזריקות בבצק ורוטב שוקולד. הכל בשביל כמה שעות של כיף. יופי יעל, נו? מצוין, יופי. ופה? יש כאן את השף הראשי של מלון דן, שהגיע גם הוא בתרומה כמובן. והוא מכין עם הילדים, ובעצם הילדים מכינים לבד אוזני המן, הם יכולים לבחור איזה צורה שהם רוצים. יש להם שוקולד, חלווה ופרג. הילדים כאן שמחופשים לגיבורי על, נלחמים בכל יום בסרטן. וההפוגה הזאת היום חשובה לא פחות מהטיפול הבא שמחכה להם. גדלה כמעט במחלקה. גדלה במחלקה. מגיל 3.5 חודשים. רגע, אל תזוזי. עד עכשיו. מקווה שנהיה אחרי. בעזרת השם, הכל יהיה בסדר. זה חשוב שהילדים האלה יעשו את הדברים שלהם באופן טבעי. כשהם נמצאים במחלקות זה לא המקום הטבעי שלהם ביום יום. המשפחה וההורים שבשאר הזמן עסוקים בעיקר בלדאוג, זכו גם הם לכמה רגעים של נחת. האמת היא, אנחנו כבר אחרי המחלקות, אנחנו כבר ברמיסיה בבית. אז אנחנו מנסים עכשיו לשחרר את הקיבוצים. 8 חודשים כבר אנחנו בתהליך הזה, וכן. האמת שחששתי להעביר אותה, כי היא יצאה מטיפול ביום 5. כולם הגיעו בהתנדבות, רק למען מטרה אחת. להעלות חיוך קטן על השפתיים של הגיבורים הקטנטנים האלה. יואו, איזה עניבה יש לך, חבל על הזמן. ואני אוהב את האף שלך, זה כמו האף שלי. מכירה אותה מגיל 50 שנה, היא פחות, היא הגיעה אלינו, עברה ניתוח ראשון ועוד ניתוח. אבל זאת הילדה האהובתי, שהיא בכל התמונות שלה מכל המעברים, עד שהיא הגיעה לפה, מהמאמי שלי, היא צוחקת. אחרי כמה שעות המסיבה נגמרה. הילדים וההורים חוזרים לטיפולים המתישים והבדיקות הכואבות. החברים מהעמותה מבטיחים ללוות אותם גם בבתי החולים. בתקווה שאת הפורים הבא הם יחגגו עם החברים בבית.